פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תצא, היא הפרשה שיש בה הכי הרבה מצוות בתורה. יש בפרשה הזאת 74 מצוות. זו הפרשה בריבוי מצוות עשה ולא תעשה, רק פרשת משפטים שהיא אחריה בתור, יש בה 53 מצוות. פרשת קדושים יש 48 מצוות. הפרשה הזאת יש בה ריבוי מצוות באופן מיוחד, יש בה 74 מצוות. אנחנו היום רוצים לעסוק באחת מן המצוות, זה המצווה שלא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם. אנחנו בעזרת השם נגיע לכך רק בעוד 20 דקות בערך, כי אני רוצה בעזר השם להקדים הקדמה שקשורה לתחילת הפרשה ולצרף לנושא הזה עוד כמה מצוות בדרך כדי לבסס את הנושא שאנחנו רוצים לעמוד בו. הפרשה פותחת בפסוק כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. בא כאן הכלי יקר, וכך שואל גם החידה בנחל קדומים. הפסוק פותח ברבים וממשיך ביחיד. כי תצא למלחמה על אויביך. לא כתוב אויבך, זה לא אויב יחיד, הם אויבים רבים. וההמשך, ונתנו השם אלוקיך בידיך. אם יש אויבים רבים, היה לה כתוב לומר, ונתנם השם אלוקיך בידיך. הם הרי אויבים רבים. כך שואל החידה, ואותה שאלה נמצאת כאן גם בכלי יקר. התשובה של שניהם אחת היא, כל אחד וסגנונו, כל אחד ורעיונו. כותבים לנו רבותינו שהפסוק הזה בא לרמוז על מלחמת היצר. מלחמת היצר הרע, היצר הרע הוא נקרא אויבו מספר אחד של האדם. כך כותב לנו בעל חובת הלבבות בשער ייחוד המעשה, והנושא הזה של האויב, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו כי תצא למלחמה על אויביך אם תחליט לצאת למלחמה ונתנו השם אלוקיך בידיך. וכך כותב רבנו יונה בתחילת ספרו בשערי תשובה, והתבאר בתורה כי יעזו השם לשבים כאשר אין יד טבעם משגת ויחדש בקרבם רוח טהרה להשיג מעלת אהבתו. הקדוש ברוך הוא נותן עזר שמיים כאשר בן אדם רוצה לשוב, כאשר בן אדם רוצה לצאת לקרב, הוא ייתן לו סייעתא דשמיא כאשר אין יד אדם משגת. יד בן אדם רגיל לא יכולה להגיע לזה, צריך סייעתא דשמיא מיוחדת. זוהי גמרא במסכת קידושין דף למד, זו גמרא במסכת סוכה דף נ"ב, אמר רבי שמעון בן לוי, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום ומבקש עמיתו, שנאמר צופה רשע לצדיק ומבקש עמיתו, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו, שנאמר אלוקים לא יעזבנו בידו. צריך לדעת שהיצר הרע הוא מלאך ואנחנו בני אדם, והקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו להתמודד מול מלאך. היצר הרע הוא מלאך, אומרת הגמרא בבבא בתרא, הוא שטן, הוא מלאך המוות. זה אותו אחד, יורד ומחטיא, עולה ומקטרג, יורד ונוטל נשמה, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא. שנדע שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כוחות להתמודד מול מלאכים. החובת הלבבות בשער ייחוד המעשה בפרק ה' כותב שהוא חסיד אחד פגש אנשים שחוזרים מהמלחמה עטורי תהילה וניצחון, והם היו כל כך זכוכי דעת, כל כך מבסוטים מהניצחון. אמר להם, חזרתם מהמלחמה הקטנה, צפו למלחמה גדולה. המלחמה הזאת כנגד היצר הרע, זו המלחמה הגדולה. כותב לנו בעל חובת הלבבות, היצר הרע הוא אויב אכזר מאין כמותו. כל אויב אחר, ברגע שתנחיל לו מפלה פעם אחת, הוא יעזוב אותך לכמה ימים. אתה נותן מתקפה על איזשהו מקום, הוא חוטף מכה, לוקח לו כמה שעות להתעורר עד שהוא מתאושש, עד שהוא מביא תחמושת, לפחות יום, לפחות לילה, שבוע, עד שהוא חוזר לתקוף. היצר הרע הזה אין לו שום סנטימנטים לביזיונות. ניצחת אותו ב-12 בצהריים, ב-12 ורבע הוא חוזר.
ניצחת אותו ב-12 ורבע, ב-12 וחצי הוא חוזר. הוא לא מניח לך לרגע. זה אויב קשה ואויב אכזר, הוא לא משאיר אף בן אדם, לא צעיר, לא צעיר ולא זקן, לא עבריין ולא צדיק. הוא על כל אחד נטפל ומנסה עד זיבולה בטרייטה, עד הרגע שהאדם עוצם את עיניו, הוא מנסה לתפוס אותו. לכן ישנם אנשים שנוהגים לומר בסדר הוידועים לפני יום הכיפורים, שאם חס וחלילה תתערף עליי השעה, הרי אני כבר עכשיו מוסר מודעה, שאם חס וחלילה היצרה יפתה אותי להגיד דברים שלא צריכים להיאמר בשעת פטירתי, אז הוא מוסר מודעה שאין לזה שום משמעות. למה? כי עד זיבולה בטרייטה, הרגע האחרון של האדם, הוא כבר גוסס, תעזוב אותו, הוא לא עוזב אותו. יש בספר לב אליהו בהקדמה, יש שביבי לב. סיפורים שרבל אלופיאן סיפר, הוא מספר שמה בשביבי לב, שבעיר שלו היו שני אחיות מסוכסכות. שני אחיות שלא דיברו ביניהם 30 שנה, כנראה זה היה פעם דברים כאלה בחוץ לארץ, היום ברוך השם אין לנו כאלה, אבל פעם היה. שני אחיות שלא דיברו ביניהם 30 שנה, ואחות אחת נתתה למות רחמנה ליסטן, הייתה ממש על ערש דווי, והיא אומרת לבני המשפחה שהיא מבקשת לקרוא לאחותה, אותה אחות שהיא לא דיברה איתה 30 שנה. כותב רבל ותהום כל המשפחה. לפני שהיא הולכת למות, הולכים לעשות סולחה. מה יכול להיות יותר יפה מזה? קוראים לה אחות מהבית, היא מתלבשת יפה, הולכת להיפרד מאחותה, היא שמעה שאחותה גוססת. היא באה לאחותה, שוכבת בטיפול נמרץ. אחותה מבקשת מכולם לצאת החוצה, רק שני האחיות בחדר. ואז היא רומזת לה, תתקרבי אליי לאוזן, כי קשה לי לדבר, אני רוצה להגיד לך משהו. התקרבה אליה לאוזן קרוב קרוב, היא שמה, היא עושה לה יותר נמוך, יותר נמוך, היא פשוט שמה את האוזן על פתח הפה של אחותה, ואז היא מתרוממת, נותנת לה נשיכה באוזן ונופלת. להשאיר לך מזכרת לפני שאני הולכת מפה. אומר רבל אלופיאן, היא הולכת למות. הולכת למות. היא כבר נשימות האחרונות. מה מעיק לה? לתת תזכורת לאחותה, תזכרי שהייתי פה פעם. זיבולה בטרייטה. היא כבר מריחה תולעים. מה מעניין אותה? מסוכסכת עם אחותה. כשאנחנו מסתכלים בדברי חז"ל, אין לך אדם שקיבל חותמת מהקדוש ברוך הוא בכל שנה שהוא בסדר, מלבד הכהן גדול. הכהן גדול היה מקבל בכל שנה במוצאי יום הכיפורים, אם הוא יצא בשלום בלי פגע, הייתה לו חותמת שהוא בסדר. בזמן שעם ישראל היה להם מן במדבר, אז כל לילה הם ידעו איפה הם מהבחינה הרוחנית. אבל הכהן גדול בכל שנה ביום הכיפורים, אם הוא נכנס בשלום ויצא בשלום, הוא ידע שהקדוש ברוך הוא נתן לו חותמת שהוא בסדר. אדם אחד שנקרא יוחנן כהן גדול, 80 שנה קיבל חותמת שהוא בסדר, ובסוף ימיו, לאחר 80 שנה כניסה לקודש הקודשים הלוך ויצא, בסוף נעשה צדוקי, אומרת הגמרא. הייתכן? אדם למעלה מ-100 הוא נעשה צדוקי? התשובה, היצר הרע לא מזניח לא כהן גדול ולא כהן אדיוט, לא לאחר 50 שנה ולא לאחר 80 שנה. הוא לא מניח לאף אדם, יהיה האדם עדה שיהיה. היצר הרע נותן כוחות לאדם לעבור עבירה, כוחות של מלאך. מה שבן אדם רגיל לא מסוגל להעלות על בדל דעתו לעשות, נותן לו היצר הרע כוחות, כי היצר הרע נכנס באדם ומקבל כוחות של מלאך. זו גמרא במסכת קידושין, בסוף המסכת מספרת הגמרא שרבי אמם חסידה, כאשר שם שבויות במעלה הגג, וכדי לטפס למעלה הגג היו צריכים לשאת סולם שרק 10 אנשים יכולים לשאת אותו, והסיטו את הסולם מן המקום, ובאמצע הלילה גברה עליו תאוותו, והוא לבד מרים סולם של 10 אנשים. איך אפשר להרים סולם שרק בשעה 6 בערב 10 אנשים בקושי הרימו אותו, ואחרי שהרימו אותו לקחו אוויר? איך רבי אמרם חסידה מרים סולם? התשובה, כשהיצר הרע נכנס בך, אתה מקבל כוחות של מלאך. הוא נוסך בך כוחות, אומר לך, אני אעזור לך. מלאך בא לעזור לך לעבור אווירה. כותב הכתב סופר, זה מה שכתוב בפסוק. כי תצא למלחמה על אויביך, דע
דע לך שהשטן, היצר הרע, יש לו הרבה צורות. הגמרא במסכת סוכה דף נ"ב אומרת שכל אחד קרא לו שם, אחד קרא לו רע, אחד קרא לו הראל, אחד קרא לו תמה, אחד קרא לו שונא, אחד מכשול, אחד צפוני, יש לו מלא שמות, השמות האלה מבטאים צורות, אבל זה אותו אויב, זה אותו מלאך, זה אותו יצר הרע. אומרים לנו חז"ל, כי תצא למלחמה על אויביך, האויב הזה יש לו הרבה צורות, ונתנו השם אלוקיך בידיך, זה אותו אחד. הוא בא כאויב בכל מיני אופציות, הוא בא לתקוף בכל מיני אזורים, אבל הוא בסך הכל אחד. איזה אלה דבריו של הכתב סופר, אבל כותב לנו החידה, רעיון מאוד מאוד יפה, רק נעמוד עליו בקיצור כדי להתאים את השיעור. החידה מביא את דברי הגמרא במסכת יומא בדף סמכתת, שם אומרת הגמרא שאנשי כנסת הגדולה התפללו לקדוש ברוך הוא לבטל יצרה דעבודה זרה. שלושה ימים הם צמו, התענו והתפללו וביטלו יצרה דעבודה זרה, ונפה כגוריה, אומרת הגמרא, זה יצא כמו גור של אריה בצורה של אש מבית קודשי הקודשים. אחרי שעלה בידם לבטל יצרה דעבודה זרה, הם ראו שזה שעת כושר, הם רצו לבטל יצרה דעריות. הם תפסו את היצר שנקרא עריות, תפסו אותו וקלעו אותו. אמר להם היצרה דעריות, לא כדאי לכם להחזיק אותי בידיים. אם אתם תתפסו אותי ותבטלו אותי, אין המשך לעולם. עם כל זה שיצרה דעריות הוא יצרה דתקיפה, אבל בלעדיי אין המשך לעולם. אומרת הגמרא, החזיקו אותו אנשי כנסת הגדולה שלושה ימים ולא נתנו לו לצאת. בחלוף שלושה ימים, אומרת הגמרא, חיפשו בכל ארץ ישראל ביצה שנולדה ולא מצאו. זאת אומרת, ביצרה דעבודה זרה, כשקלעו אותו, גם תרנגולות הפסיקו להטיל ביצים. שאלו אנשי כנסת הגדולה, אז מה עושים? אולי לבקש מהקדוש ברוך הוא לבטל חצי מיצרה דעריות? אולי רק חצי? אומרת הגמרא, אין בקשה לחצאים, אמרו אנשי כנסת הגדולה. מה שהם כן עשו, אומרת הגמרא, הם עברו אותו וכחלו לו את העיניים. אומרת הגמרא שזה עזר לבטל את יצרה ועבודה זרה מהקרובות של עצמו. האדם אין לו תאווה דיצרה דעריות, לא מאמו ולא מאחיותיו ולא מבנותיו. זה הם הצליחו להכות את יצרה דעבודה זרה. אומר החידה, זה יצרה דעריות. אומרת הגמרא, אומר החידו, זה מה שכתוב בפסוק. כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך. יצרה דעבודה זרה, הקדוש ברוך הוא נתן לאנשי כנסת הגדולה בידיים. הם שולטים על זה, אין יותר יצרה דעבודה זרה. זה ונתנו השם אלוקיך בידיך. לגבי יצרה דעריות ושבית השביו. שם הוא רק הוחזק בשבי. לבטל, לא הצליחו לבטל אותו. הוא עדיין נמצא, והיות והוא עדיין נמצא, אנחנו רוצים לעסוק קצת ביצרה דעריות, כי הפרשה שלנו עוסקת בנושא שנקרא יצרה דעריות בכמה וכמה מבטים, ומזה נגיע ליסוד עבודת ראש השנה. תשאלו אותי האנשים, מה הקשר בין זה לראש השנה? אנחנו בעזרת השם בסוף השיעור נראה שחלק גדול מעבודת ראש השנה תלוי בנושא הזה. קודם כל בוא נתחיל במצווה שנמצאת בתורה, אחת המצוות מתוך 74 המצוות שבתורה, מצווה התורה כך: ויתד תהיה לך על אזניך, והיה בשבתך חוץ, וחפרת בה, ושבת וכיסית את צעתיך. כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך, להצילך ולתת אויביך לפניך. רבותיי, רק נשים לב לפסוק, לקטע הזה. להצילך ולתת אויביך לפניך, ראשי תיבות אלול. הסוד של חודש אלול והעבודה של חודש אלול נמצאת בפסוק הזה, שבו הקדוש ברוך הוא מצווה את האדם לנהוג בצניעות, כי הקדוש ברוך הוא מתהלך בקרב מחניך. אם אתה רוצה לדעת את יסוד חודש אלול, כותב השפת אמת שנת תרמ"ם, להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך קדוש, ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. התורה מצווה, לא ניכנס למצווה הזאת בהרחבה, ספר החינוך מרחיב בזה במצווה תקס"ו, כותב ספר החינוך, נצטווינו
כשיצאו חיילינו למלחמה, שנכינו נייחד לחיל מקום ידוע, שיש שם כל איש יוצא לעשות צרכיו, כדי שלא יעשו צורכיהם בכל מקום, ובינות בתי המקום שלנים בהם, כדי כמו שעושים האומות. ומשורשי המצווה, כותב החינוך, כמו שכתוב בפרשה, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך, והיה מחניך קדוש. כלומר, שנפשותן של ישראל דבקות בשכינה לעולם, וכל שכן במחנה שכולם נקיי נפש, כי כל הירא מעבירות שבידו כבר הלך ושב אל הבית, ונשארו הטובים אשר רוח אלוקים שוכן בתוכם, וראוי להם לעמוד בנקיות, כאשר ידוע ומפורסם שהנקיות היא מידה מן הטובות המביאה לידי רוח הקודש. אלה דברי החינוך. החפץ חיים על הפסוק הזה כותב דבר מצמרר, שבעקבותיו כתב החופץ חיים מכתב לפני 86 שנה, בשנת תרפ"ד פי דלד, אל כל הרבנים והאדמורים די בכל אתר ואתר. כותב החופץ חיים, אין לך מצווה אחת מתרי"ג מצוות, אין לך לב מתרי"ג מצוות, שבו כותב הקדוש ברוך הוא שאם תעבור את העבירה הזאת אני עוזב אותך. הקדוש ברוך הוא לא אומר לרוצח שהוא עוזב אותו, והוא גם לא אומר למחלל שבת שהוא עוזב אותו. אומר לך הקדוש ברוך הוא, כי יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. אני עוזב אותך ברגע שאתה לא מתנהג בצניעות. אדם שנוהג בחוסר צניעות, עוזב אותו הקדוש ברוך הוא. אומר לנו החופץ חיים בביורו על התורה, אם אתה רואה שהמצווה היחידה בתורה, בה כותב הקדוש ברוך הוא שהוא עוזב אותך, זה מצוות הצניעות, מזה תלמד חומרתה של עבירה. כך כותב החופץ חיים בביאורו לפרשת השבוע, ובסוף הספר חופץ חיים על התורה, יש מכתב גלוי, מראש חודש תמוז תרפ"ד, רדין, אל כבוד הרבנים והאדמורים די בכל אתר ואתר. אולי יש בידכם לתקן דבר מה, יהי שכרכם רב. אני לא אקרא את כל המכתב, היות והשיעור צריך להסתיים עד 9:45, ואז אנחנו צריכים לגמור את השיעור. המכתב הזה לבד הוא 20 דקות. מי שירצה יעיין במכתב הזה בפנים, מי שאין לו את הספר חופץ חיים על התורה, יש בספר לקח טוב של הרב בייפוס, יש קטעים מתוך המכתב הזה, מי שירצה יעיין בספר הזה. אני אומר בקיצור מה הוא כותב. תראו מה היה לפני 86 שנה, הגלגל חוזר על עצמו. כותב החופץ חיים, כל אחד עומד ומשתמם, מפני מה נשתנו העיתים כל כך לרעה. הלא מלבד זה שכל ישראל בכל מקום פזוריהם בין העמים נעשו משועבדים. היוקר הולך וגדל מיום ליום, המיסים והארנוניות מתגדלים, באים עלינו גזרות שנסתובבו על התורה ומצוותיה הנורא מאוד, ותינוקות של בית רבן בטלים במאות עיירות. יש שובבניקס, יש אנשים שמסתובבים בחפץ חוסר מעשה במאות עיירות. גם מצב הפרנסה הוא בחירה. כלל הדבר, עם ישראל הולך ומתעונן כל אחד ואחד על רוע מצבו. כותב החופץ חיים בקטע השני בסופו, אין לך יום שאין כלילתו מרובה מחברו, ושהוא מתבונן לאחריתו בענייני תורה ומצוות, אין לו הצלחה. הגם שכל אחד מישראל מבקש מהקדוש ברוך הוא שישמע לבקשותיו ויטיב לו כרצונו, אין שומע לו. הלא דוברו, איך יכול להיות אנשים בוכים, מתפללים, לא הולך להם בשידוכים, לא הולך להם בפרנסה, לא הולך להם בבריאות, מתפללים, שום דבר לא הולך. ואמרתי שעיקר סיבת הדבר שאנו מרחיקים בעצמנו את הקדוש ברוך הוא מאיתנו. הוא ציווה לנו, והתקדישתם והייתם קדושים. ואמרו חז"ל, המקדש עצמו למטה מקדשים אותו למעלה. המקדש עצמו מעט מקדשים אותו הרבה. המקדש עצמו בעולם הזה מקדשים אותו לעולם הבא. והכתוב אומר, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך להצילך, אומר החופץ חיים. להצילך זה לאו דווקא מן האויב. זה מקשיי פרנסה ומקשיי חינוך ומכל קושי שאתה צריך. הדבר הוא אומר, אבל יש לזה תנאי, והיה מחניך קדוש ולא ייראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. הנה, ביאר לנו הכתוב במפורש
שכאשר נהיה קדושים הוא מתהלך בינינו להצילנו מכל רע. אבל אם יראה בנו ערבה דבר הוא שב מאחרינו, וממילא יחול עלינו כל הסיבות חס וחלילה. בקטע האחרון כותב החופץ חיים הערה, ואנו צועקים בכל יום, וזה קשור כבר לענייני הסליחות, אל תשליחנו מלפניך ורוח קודשך אל תיקח ממנו. בני עדות המזרח כבר צועקים את זה בבקשת הסליחות, אל תשליחנו מלפניך ורוח קודשך אל תיקח ממנו. אומר החופץ חיים, אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להשליך אותך, אתה זורק אותי מהבית שלך, אתה אומר לי לך מפה, אני רוצה להישאר אצלך בבית, אתה צועק אל תשליחני, אמרתי לך תנהג בצניעות, אם תנהג בצניעות אני אצלך בבית, אתה זורק אותי מהבית ואתה צועק אל תשליחני. כך כותב החופץ חיים בכאב ומסיים את מכתבו. ואדם שידע לשמור על הצניעות בבית יזכה בעבור זה לצאת ממנו בנים ישרים וקדושי עליון, כותב החופץ חיים. אלה דבריו הקצרים משרצי יעיין במכתב מהרחבה, מכתב מאוד מעניין שכותב החופץ חיים בסוף הספר שלו על התורה. רבנו יוינה בשער תשובה בשער ג' הלכה ממדלת לומד מה שחז"ל לומדים מההלכה הזאת של קדושת המחנה. הוזהרנו כי בהגותינו בתורת השם יתברך ובדברנו בתפילה יהיה מחננו קדוש ולא ייראה בנו ערווה דבר. לכך נצטווינו להזכיר שם שמיים בקדושה ולעסוק בדברי תורה ותפילה בקדושה, ולא להזכיר שם שמיים בדברי תורה אם הוא ערום או שיש אדם ערום כנגדו. והוזהרנו שיהיה המקום נקי, כמו שנאמר וחפרת ושבת וכיסית. וכל שכן שהוא מוזר שלא להזכיר שם שמיים אם אין ידיו נקיות, ואם נגעו ידיו בדבר הנמאס ירחצן, כמו שנאמר אחד בניקיון כפיים. ובלכתו בדרך והוא מסתפק עם הדרך נקייה, אל יזכיר שם שמיים ואל ידבר דברי תורה. ואם יש דבר שאינו נקי לאחוריו כגון צועה או נבלה, צריך שירחיק דלת אמות ממקום שיחלה הריח, ולפניו כמלוא עיניו. והזהירות בזה מדרכי יראת שמיים, שנאמר ליראה השם וחושבי שמו. כך כותב רבנו יוינה בשער תשובה שער ג' הלכה ממדלת. אנחנו רוצים בעזר השם טיפה להרחיב בזה. רק לפני שנגיע לנקודה, עוד הערה אחת ממכתב שכתוב בספר של רב אלחנן וסרמן בקובץ האורס, סליחה, בקובץ מאמרים. שם בקובץ מאמרים יש מאמר שכותב רב אלחנן וסרמן, השם ייקום דמו, מאמר ארוך על גזירת השחיטה בפולין. אז אסרו על היהודים לשחוט בפולין, והוא כותב מכתב, כמדומני יש בו 18 סעיפים, על מה הגזירה הנוראה שנאסר על היהודים לשחוט בפולין. באות י' ג' כותב, אני מקריא פחות או יותר את הנוסח שלו, כותב שם רב אלחנן וסרמן, אמר לי החופץ חיים, הקדוש ברוך הוא שוימר ישראל. אמרנו הערב שוימר עמו ישראל לא עד, הקדוש ברוך הוא שומר עמו ישראל. אמרנו היום בבוקר במנחה שומר ישראל שמור שארית ישראל. שאל אותי החופץ חיים רב אלחנן, תגיד לי הקדוש ברוך הוא שוימר חינום או שוימר סוחר? כך שאל אותי החופץ חיים. למה? למה נפקמינה? הנפקמינה האם אם שומר יכול לחזור בו מכוונת השמירה. שומר שקיבל על עצמו לשמור הוא פתאום יכול להגיד לא רוצה לשמור, האם שומר יכול לחזור בו מהשמירה או לא? ההלכה היא ששוימר חינום יכול לחזור בו מהשמירה. אמר לי החופץ חיים, כך כותב רב אלחנן, אמר לי החופץ חיים, הקדוש ברוך הוא שוימר ישראל, הקדוש ברוך הוא שומר אותנו אבל שומר חינם. על דבר אחד הוא אמר אני מפסיק לשמור, כי יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך, אמר לי החופץ חיים, כאן הקדוש ברוך הוא אמר לא שומר אתכם. וברגע שהקדוש ברוך הוא לא שומר, השם ישמור אם השם לא ישמור עיר. כך כותב רב אלחנן וסרמן במכתב לפני 70 שנה, כמדומני שנת תפרי סדיק וב. ממילא הפרשה הזאת באה ללמד אותנו קצת על קדושת המחנה, ואנחנו נראה בעזר השם כיצד זה מתחבר עם פרשת השבוע. במדרש תנחומה בפרשת במדבר אות י' א', על פסוק
בשיר השירים, שובי שובי השונמית, שובי שובי ונחזה בך, מה תחזו בשונמית כמחולת המחניים. אומר המדרש, אמרו להם אומות העולם, שובי שובי השולמית, הידבקי בנו ובואי לך אצלנו, ואנו עושים אתכם שלטונים ודוחסים והגמונים. כדאי לכם לבוא אלינו אל אומות העולם, נעשה אתכם אנשים גדולים. וישראל שואלים את אומות העולם, כלום אתם יכולים לתת לנו דגלים? האם אתם יכולים לתת לנו דגל מחנה ראובן, דגל מחנה דן? כמחולת המחניים, האם אתם יכולים לעשות לנו מחולה, אתם יכולים לעשות לנו דגלים? ממשיך המדרש, שמה כמחולת המחניים אתם יכולים לתת לנו? האם כשאנו חוטאים אתם יכולים למחול לנו כשם שמוחל לנו הקדוש ברוך הוא, שנאמר והיה מחנך הקדוש? לומדים המפרשים גם בתנחומה וגם ברבה שהיסוד של מחולת המחניים, יסוד המחילה, שמה אתם יכולים לתת לנו מחילה של מחולת המחניים, יסוד המחילה מגיע מ"והיה מחנך הקדוש". בפרשה שלנו ישנם שני פסוקים שרבותינו, גם רש"י בשם הספרי וגם בעל הטורים, עומדים על הנוסח של הפסוק. הדבר הראשון מופיע כאן בתורה, נקרא את הפסוק בפנים, אומרת התורה כך, פרק חב ב' פסוק חב ג', כי היה נערה בתולה מאורסה לאיש, ומצאה איש בעיר ושכב עמה. כידוע לכולם, ברוב המקומות בתורה המילה נערה כתובה חסר ה', בתורה כתוב נער. מעטים המקומות, יש כמה מקומות שכתוב מלא נערה, ברוב המקומות כתוב נער. אומר החידה, תראה איך כתוב, כי היה נערה בתולה מאורסה לאיש. אם זה נערה, היה צריך להיות כתוב בתורה כי תהיה נערה. מה זה כי היה נערה? שאלה מספר אחת של החידה. שאלה מספר שתיים, שואל רש"י, מה זה כי תהיה אישה בתולה מאורסה לאיש ומצאה איש בעיר ושכב עמה? מה זה משנה אם זה היה בעיר, בכפר או בקיבוץ? זה נפקמינה בהמשך, אם בשדה מצאה, אם זה בשדה, זה צעקה הנערה ואין מושיע לה. לפני זה, מה זה משנה איפה זה היה? אומר רש"י, ומצאה איש בעיר, פרצה קוראת לגנב. אילו ישבה בביתה, לא היה קורא לה כך. באה התורה ואומרת לך, אתה יודע למה זה קרה? היא יצאה לעיר. אם היא לא הייתה יוצאת לעיר, זה לא היה קורה. אומר החידה, זה מה שכתוב, כי היא נער, זה קרה משום שהסתובבה כנער. אין לאישה מה להסתובב ברחוב. הסיבה היא כי הסתובבה ברחובות. אותם דברים ממש תמצאו בבעל הטורים כמה פסוקים קודם. כי ייקח איש אישה ובא אליה וסנאה, ושם לה עלילות דברים והוציא עליה שם רע, מה עושים? ולקח אבי הנערה ואימא. אומר בעל הטורים, אבי הנערה חסר ה', כתוב אבי הנער, ללמדך שהלכה כנער, לכן הוציאו עליה שם רע. אם היא לא הייתה מסתובבת ברחובות, אף אחד לא מוציא עליה שם רע. השם רע מזה שהסתובבה בחוץ. יש לנו בעל הטורים, יש לנו ספרי ויש לנו חידו. שלושה מקומות, שלושה עניינים שקשורים לעניין היציאה אל הרחוב. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה וממנה להגיע לעניין של עמוני ומואבי. בפסוקים בפרשת תזריע אומרת התורה שאישה אחרי לידה מביאה שתי קורבנות, ובמלות ימי טהרה לבן או לבת תביא כבש בן שנתו לעולה ובן יונה אותור לחטאת. שואל הרב נבנצל בספרו בפרשת תזריע שאלה עצומה, ישנה הלכה בשולחן ערוך נלמדת מפסוקים בפרשת צו, אומרת התורה, אדם שאירע לו נס חייב להביא קורבן תודה. מה זה להביא קורבן תודה? הוא צריך לעלות ירושלים, להביא כבש לעולה ו-40 לחמים, 30 סוגים של מצה ו-10 סוגים של לחם חמץ.
40 לחמים. מכל הלחמים, מכל סוג אחד הולך לכהן, 36 חוזרים לבעלים. ויש לו קורבן שלמים, כבש. כך כתוב בפסוקים בפרשת צו. מי מביא? אומרת הגמרא, ארבעה צריכים להודות. עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש שיצא מבית האסורים וחולה שנתרפא. אלה וסימנך וכל החיים. הנה יהודי שהשבוע ניצל בנס, יהודי בשם רבי אליהו איצקוביץ', יהודי שלפני שבועיים טבע בים המלח ושכם מחוסר הכרה שבועיים, ופתאום ביום ראשון חזרה אליו הכרתו, וביום שני חיתן את הבת שלו. עשו לו חתונה במעייני הישועה, טיפול נמרץ. פתאום כל הבית חולים היה מלא שטריימלך. לא הבינו אם זה אולם שמחות, בגלל מצוקת האולמות חשבו גם מעייני הישועה, קומה אחת עשו אולמי החלי מעייני הישועה. מלא אנשים באו, שמחה וססון, חתונה בטיפול נמרץ, נס גדול. יהודי כזה צריך לספר את הנס. שואל אברבנאל בפרשת צו, אותה שאלה תמסעו בנציב מוולוז'ין, הקדוש ברוך הוא ציווה על אדם שנעשה לו נס להביא קורבן תודה. מה קורבן תודה שהוא מביא? הוא מביא כבש ו-40 סוגי לחמים, שמתוכם 36 הוא מקבל חזרה. כל קורבן שלמים נאכל לשני ימים ולילה אחד, קורבן תודה נאכל ליום ולילה. קורבן שלמים יש רק את הקורבן עצמו בלי לחמים, קורבן תודה יש עוד לחמים. שואל אברבנאל, הקדוש ברוך הוא מצווה להביא קורבן תודה, מצמצם זמן האכילה במקום לשני ימים ולילה אחד ליום ולילה, ומביא כל כך הרבה אוכל, הרבה אכילתו וצמצם את זמנו? כך שואל אברבנאל. אומר אברבנאל, יש סיבה. הסיבה היא כדי לאסוף את כל החברים של אותו אדם שנעשה לו נס. הוא הרי לא רוצה שהקורבן שלו יבוא לידי נותר, אז הוא עולה לירושלים, מזמין שני אוטובוסים מחברת דרכי נועם, נוסעים לירושלים, מגיעים לירושלים, כל החברים שלו מתכנסים, הוא מקריב את הקורבן, הוא נותן להם את הלחמים, והוא עומד, מספר על הניסים, איך הלצו אותו עם מסוק, והפלופלור של המסוק נתן לו קצת עברור. הוא מספר את כל הניסים, והחברים שומעים את כל הפרטים, וככה בינתיים אוכלים, ועל ידי זה שהוא מביא כל כך הרבה חברים, אז יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם, ונעשה ברוב עם יעללו, ובכך מתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. נפלא ביותר. זה קורבן תודה. שואל הרב נבנצל בספר שלו, אין לך נס גדול מאשר אישה יולדת ילד. זה הנס הכי גדול שישנו. תסתכלו במדרשי חז"ל בפרשת תזריע, כמה ניסים עוברים על האישה מהרגע שהעובר נמצא במאה עד שהוא יוצא החוצה בשלום. כמה ניסים. למה אישה לא מביאה קורבן תודה? שואל הרב נבנצל, אישה לא צריכה להביא קורבן תודה. היא מביא כבש לעולה ובן יונה אותור לחטאת, למה היא לא מביאה קורבן תודה? שתביא קורבן תודה עם 40 לחמים, תביא את כולם ותספר להם, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, אחרי 20 שנות הכרות נולד לי ילד, ומספרת על הניסים, למה לא? התשובה, התורה לא מחייבת אישה להביא קורבן תודה, למה? מביא הרב נבנצל כמה סיבות, בין הסיבות הוא מונה שם הסיבה. משום שהתורה, שהיא תורת אמת, והקדוש ברוך הוא שהוא קבע בתורה שאין לאישה מה לחפש בעיר, שהסיבה היא שהאדם תקף אותה זה בגלל שהיא הייתה בעיר, אז אומר הקדוש ברוך הוא, אישה לא ניצבת מול כל כך הרבה המון עם ומספרת להם על הניסים. זה חוסר צניעות שאין כדוגמתו. אומר הקדוש ברוך הוא, כל כבודו בסמלך פנימה. אישה אין לה מה לעמוד מול אנשים ולספר תודה. צריכים לספר תודה, תשבי בבית, תגידי תהילים, תגידי לי תודה רבה. מבחינתי זה יותר חשוב שלא תסתובבי ברחובות. ללמד אותנו עד כמה הקדוש ברוך הוא, שאומר לנו להביא קורבן תודה ולספר ניסי הקדוש ברוך הוא, חוי בסקור הסטויב, זה הבסיס, הבסיס העיקרי של עם ישראל. עם ישראל נקרא יהודי כיוון שהוא כל הזמן מודה. אתה מודה, זה בסדר גמור, אבל אישה אין לה מה להסתובב ברחובות. אישה אין לה מה להופיע בפני האנשים ולספר על הניסים שנעשו לה. ממילא נאמר מה שכותב החתם סופר. זה לא נוגע לבני עדות המזרח, כי בני עדות המזרח לא מברכים על מצוות עשה שהזמן גרמה. בנות עדות המזרח לא מברכים על לולב ולא מברכים על סוכה.
אבל האשכנזים שפוסקים כערמו מברכים על מצוות עשה שדמן גרמה, מברכים על לולב ומברכים על סוכה. אישה לא יוצאת לרחובה של עיר להדליק נרות חנוכה. אומר החתם סופר, למה? נר חנוכה שתצא החוצה לברך, אומר החתם סופר, כל כבודה בת מלך פנימה. אישה לא יוצאת החוצה לרחובה של עיר לברך ברכת הלבנה. למה? כי ברכת הלבנה אסור לברך תחת קורת גג. צריכים לצאת החוצה לרחוב. אם צריך לצאת החוצה לרחוב, אומר לנו החסם סופר, תברכי, אל תברכי. למה? כדי שלא תצאי לרחוב. כותב החסם סופר שנשים לא תצאנה לומר תשליך. תגידי תשליך בברז, תפתחי את הברז, שיתפתף תגידי תשליך. העבירה שתצאי לרחוב הרבה יותר חמורה ממה שתגידי תשליך. כך כותב החסם סופר. כל אחד והמנהגים שלו, לא ניכנס כרגע לדינים, אבל כך כותב החתם סופר. ללמד אותנו עד כמה נדרש מהאישה להיות צנועה. כי הקדוש ברוך הוא אומר, ושב בך ושב מאחריך, אם לא תהיה צניעות אני לא נמצא שם. אם ככה הגענו כרגע למצוות לא יבוא עמוני ומואבי. בגמרא במסכת יבמות דף עין וו עמוד ב' דנה הגמרא לגבי פסוקים שמופיעים בספר שמואל. בספר שמואל מחפש שאול מישהו שיהרוג את גוליית. גוליית מפלצת, עטורת קסקסים מלמעלה ועד למעלה, מלמעלה ועד למטה, אי אפשר לחדור מבעד לקסקסים של גוליית. שואל שאול, מי מוכן ללכת להרוג אותו? אומר דוד, אני. אתה, בחור, ילד, אתה הולך להילחם, אתה הולך להילחם בחור נגד גוליית? מה יש לך? יש לך איזה טומהוק? לא, הוא אומר, יש לי אבנים, חמש אבנים. חמש אבנים, הוא לוקח חמישה חלוקי אבנים, שם את זה בתיק, הוא הולך לזרוק על גוליית. שאותו שאול, מה הניסיון שלך? אומר, יש לי ניסיון גדול, אני כבר הרקתי אריה וגוריו, דוב וגוריו. הוא מומחה לתנו לחיות לחיות, הוא כבר הרק גם דוב וגם אריה. הוא היה רועה צון של אבא שלו, של ישי, ובת צון לקחת, בת דוב לקחת, הוא חיסל גם דוב וגם אריה. אז אם חיסלתי דו ואריה, מה זה הגוליית? גורנש מתניש, אין לו בעיה, הוא יהרוג אותו. הוא מגיע חמישה חלוקי אבנים, רואה אותו גוליית, אומר, אתה בא עם מקל, אומר, מה, הכלב אנוכי? הוא מגיע עם התתה, אומר, מה, אתה חושב שאני כלב? שאתה בא, אומר לו, לא, אני בא בשם השם. מבקש דוד המלך מהקדוש ברוך הוא, שיעשה לו נס ויהרוג את גוליית. איך יכול להרוג את גוליית עם אבנים? הקדוש ברוך הוא ביקש מהברזל, כך כתוב בפרישה, בהלכות ברית מילה, הוא מביא מדרש שהקדוש ברוך הוא ביקש מהברזל שיבקע בפני האבנים של דוד, והאבן זה נבקע, נכנס לו האבן והרג אותו. וכתוב שאחרי שהברזל נבקע בפני האבן, הקדוש ברוך הוא הבטיח לברזל שיתחילו להשתמש איתו לצורך המצווה. ולכן עד אז אומר הפרי שהשתמשו לברית מילה רק בצור ובזכוכית. לאחר שהברזל נפקע, התחילו למול בסכין ומצווה מן המובחר בסכין. כיוון שהברזל של גוליית נפקע בפני האבנים של דוד. הוא הרג את גוליית. עכשיו שאול המלך באופן אוטומטי קיבל חתן. כי כתוב בפסוק בספר שמואל, שהבטיח שאול שמי שיהרוג את גוליית הוא ייתן לו את ביתו. אחרי שהוא הרג את גוליית שואל שאול את אבנר שר הצבא שלו, בן מי זה הנער? מי זה האיש הזה שהרג את גוליית? שואלים כל המפרשים, מה זה מי זה? מה, לא הכרת אותו? כתוב כמה פסוקים קודם לכן שדוד המלך היה מנגן בכינור לפני שאול. כתוב שם ויהווהו מאוד והיא לא נושא כלים. אז מה אתה שואל מי זה? המלבים אומר שאחרי שהוא הרג את גוליית השתנו לו הפנים, כך הוא מביא בשם חכמי הקבלה. השתנו לו הפנים, לכן הוא לא זיהה אותו. מה הפירוש לא זיהה אותו? לא זיהה אותו, כנראה קיבל פנים יותר רוחניות, ואז הוא לא זיהה אותו, לכן הוא שאל בן מי זה. הוא שואל את אבנר מי זה, ואבנר אומר לו, חי נפשך המלך, אם אתה נשבע לך, לא יודע מי זה. שואלים כל המפרשים, מה אתה לא יודע מי זה? הוא ניגן לפני שאול, מה זה אתה לא יודע מי זה? אחרי זה אומרת הגמרא, אחרי שהוא אמר חי נפשך אם ידעתי, כתוב אמר לו שאול,
שאל אתה מי זה האלם, פתאום הוא הופך להיות מנער לאלם. מה אתה לא יודע, פתאום נער עכשיו אלם, מה זה הדבר הזה? הגמרא בדף עין וב במסכת יבמות, דנה מה נעשה שם, מספר את הגמרא, נקצר את הדברים. אומרת הגמרא שלאחר שהרג דוד את גוליית, הבין שאול שעכשיו הוא הולך להיות חתן שלו. הוא שאל את אבנר, הוא ידע שמדובר כאן בדוד, ודוד הוא בן של אישי, הוא ידע. הוא רק שאל את אבנר האם הוא יודע אם דוד המלך הוא מצאצאי זרח או מצאצאי פרץ. הרי מצאצאי משפחת יהודה, מתמר, יצא פרץ וזרח. האם הוא מצאצאי פרץ או מצאצאי זרח? למה? כי פרץ הוא ראוי למלוכה וזרח לא. הוא שאל את אבנר, שר הצבא, האם אתה יודע מאיזו משפחה? אמר לו, על זה הוא נשבע, חי נפשך המלך אם ידעתי, אני לא יודע מאיזה משפחה. תוך כדי הדברים, אומרת הגמרא ביבומס, מגיע דואג האדומי. בא דואג האדומי ושומע את הדו-שיח בין אבנר לבין שאול המלך, והוא אומר לשאול המלך, עד שאתה שואל אם הוא שייך לפרץ או זרח, אם הוא שייך למשפחת המלוכה או לא, תשאל בכלל אם אתה יכול להתחתן איתו, יכול להיות שאסור לו לבוא בקהל. מה זה? אומר לו, הוא נכד של מואביה, והתוירו אומרו, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם. אומר לו אבנר, מה אתה מדבר? כבר דרשו חז"ל, לא יבוא עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואביה, מותר לו. למה? הרי התוירו אמרו, לא יבוא עמוני ומואבי. אומר לו אבנר, פשוט מאוד, כתוב בתורה על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים, ואשר שכר עליך את בלעם בן באור, מפתור ארם נהריים לקלליך. אז הסיבה היא כיוון שמה הסיבה? א', כי הוא לא קידם בלחם ובמים, וגם שכר את בלעם בן באור. איש דרכו לקדם, ואין אישה דרכה לקדם. ממילא אם אין אישה דרכה לקדם, אז התורה כותבת סיבה. כי פסוק אחד קודם כתוב, לא יבוא ממזר בקהל השם. שמה תאמר ממזר ולא ממזרת? התשובה לא. כי בגבי ממזר כתוב, לא יבוא ממזר, לא כתוב סיבה. ממזר לנצח. אצל עמון ומואב לא כתוב, לא יבוא עמוני ומואבי. למה? מה הסיבה? הדבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. התורה נותנת סיבה. גבר שדרכו לקדם, אז הוא אסור לבוא בקהל, אישה שאין דרכה לקדם, מותרת לבוא בקהל, כך דרשו. שואל דואג האדומי, ולמה שנשים במואב לא תצאנה לקראת נשות ישראל? התורה אומרת, למה הדבר אשר לא קידמו אתכם? נכון שאישה לא יוצרת לקבל גבר, אבל שאישה מואביה תצא לקראת אישה יהודייה, על זה לא ידע אבנר מה לענות. אומר לו שאול, שאל אתה מי זה האלם, לך תפתור לי את התעלומה הזאת, לך תפתור לי מה ההלכה. הולך אבנר לברר, הוא חוזר, כך נפסק בבית דינו של שמואל. עמוני ולא עמוני, עמונית, מואבי ולא מואביה. מאיפה לומדים את זה? שני מקורות, האחד פסוק בתהילים, כל כבודה בת מלך פנימה, והפסוק השני, הנה באוהל. כך אומרת הגמרא ביבמות עין וב עמוד ב', יבמות עין זין עמוד א'. לאחר ההקדמה הזאת, רבותיי, אני רוצה עכשיו בעזר השם לקחת אתכם חזרה לספר בראשית. אמנם אנחנו נמצאים כבר בסוף דברים, אבל תרשו לי לחזור לספר בראשית, כדי להבין כמה יסודות בנושא של עמוני ומואבי, ולהבין על פי זה איך אנחנו מתחברים לראש השנה. בפרשת לך לך, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אבינו לך לך מארצך, ואברהם אבינו יוצא לדרכו, לא לוקח איתו אף תלמיד. לאברהם אבינו יש אלפים ורבבות של תלמידים, כולם רוצים לנסוע עם הרבה. אברהם אבינו לא לוקח אף אחד, איש אחד לא עולה לעגלה של אברהם אבינו, חוץ מאדם אחד, לוט. לוט עולה לעגלה, ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו. וכל רכושם אשר רכשו. מה פתאום לוט בא? מי הזמין אותו? לוט הגיע. מה פתאום אברהם אבינו לוקח אותו? הקדוש ברוך אומר לו, לך לך, אל תיקח תלמידים. מה פתאום לוט עולה על האוטובוס? ואברהם אבינו לוקח אותו, אברהם אבינו לא שואל את הקדוש ברוך, ריבונו של עולם, אמרת לי ללכת, אני יכול לקחת איתי משבק?
אני יכול לקחת איזה אחד שישרת אותי? לא שואל, הוא שם אותו באוטובוס. תשאל שאלה, אולי כן. אברום אבינו פשוט לא, שלא צריך לבוא איתו, לא שואל אפילו שאלות. לוט הולך עם אברום אבינו את כל הדרך, מצרים, את שרה שמים בתוך ארון, הכל בסדר גמור. הוא תמיד בסדר, הוא תמיד שומר על לויאליות, הוא לא מגלה, אברום אבינו אומר אחותי, והוא שומר על מילה, הוא לא אומר שום דבר, למרות שהיה לו אינטרסים להגיד, היה לו אינטרס לספר את זה שזה לא אחותו, אלא זה אשתו, ככה יהרגו את אברהם, ואז הוא יירש את כל הרכוש שלו. לוט בסדר, שומר על הפה. חוזרים לארץ ישראל, ברוך השם, לוט ויפרוץ לרוב. כמו שאברהם אבינו היה לו צאן ובקר, גם ללוט היה. התחילו הרועים של לוט להסתובב בשדות זרים, אומר לו אברהם, תשמע, עד כאן. עד כאן. עם השמאל והימינה, עם הימין והשמאלה. בבקשה, בוא ניפרד. עד כאן. אני לא יכול שאתה תסתובב תחת מותג של משבק של אברהם אבינו, ואתה תהיה גנב. לא הולך. גם זיווי קונין שלי דומה לך, אנשים לא יודעים להבחין. אתה נראה כמוני, יגידו אברהם אבינו גנב, זה חילול השם. אני מבקש ממך, בוא ניפרד. לוט מצא לו מקום איפה לגור, סדום. לא לחינם, אומרת הגמרא, הלך לו הזרזיר אצל העורב. מצא לו איפה ללכת, הולך לסדום, כולם משקה, מתאים לו המקום. הוא הולך לגור, ואברהם אבינו אומר לו, לך לגור איפה שאתה רוצה, איפה שתזדקק לעזרה, אני אבוא לעזור לך. כך אומר לאברהם אבינו. כך היה מלחמת ארבעת המלכים נגד החמישה, חמישה מלכים מנוצחים על ידי ארבעה, הם כובשים את סדום, צלדת של סדום, הייתה המרכז לכל המחצבות של הכלי מתכות הכי יקרים בעולם. זהב היה יוצא שם מהרצפה, כך כתוב במדרשי חז"ל, גמרא במסכת סנהדרין. אדם היה עוקר צנון מהערוגה ומוציא איתו פלטינה. אדם היה מוציא מלפפון, מוציא איתו חתיכה זהב. כך כתוב בחז"ל. סדום היה מרכז המרבצים של המתכות הכי יקרות בעולם. כמובן שסגרו את סדום, לא רצו להכניס אנשים. כל אחד שמגיע לשם יש לו מרבצי זהב מתחת לבית. הכניסה הייתה רק לאנשים שהיה לה עניין, היה לה, לציבור שם עניין להחזיק אותם. כובשים את סדום ולוט נלקח בשבי, מגיע ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. מי הוא הפליט? זהו עוג מלך הבשן. עוג מלך הבשן מודיע לאברהם אבינו שלוט נשבע. לוט אמר, אברהם אבינו אמר ללוט, מתי שתזדקק אני אבוא לעזור לך. הוא חייב לעשות את זה והוא יוצא להציל את לוט. עם מי הוא יוצא? מחלוקת. האם הוא יצא הוא עם 318 איש או יצא עם גימטריה? הוא יצא עם אליעזר שהגימטריה שלו 318. טוב, יוצא למלחמה, נלחם בניסי ניסים. החול נעשה חיצים, הוא גובר על מיליוני חיילים, מציל את לוט. כל מי שקורא את זה שואל את עצמו, בשביל מה אברהם אבינו מסכן את החיים שלו? על מה? לוט נשבע לחיים טובים ולשלום. הרי אתה יודע, עד עכשיו הוא היה משבק שלך, אני מבין. אבל אתה יודע שכרגע הוא עזב אותך. הוא הרי אני העבריין, הולך לראות בשדות זרים. אז מה אתה רץ להציל אותו? באים חז"ל ומלמדים אותנו מדוע אברהם אבינו שומר על לוט. אצל לוט טמון המשיח. מצאתי דוד עבדי בשמן קודשי משכתיב, אומרת הגמרא, יבמות עין זין. מצאתי דוד עבדי והכן מצאתיו, בסדום מצאתי אותו. איפה נמצאים בסדום? ללוט יש שני בנות שכתוב עליהם בתורה, קום קח את אשתך ואת שני בנותיך הנמצאות. שואלים חז"ל, מה זה הנמצאות? מי שלא נמצא אין מה לקחת אותם. בשביל מה התורה כותבת הנמצאות? קח את שני בנותיך, נמצאות ודאי שנמצאות, מי שלא נמצא אתה לא יכול לקחת אותם. אומרים חז"ל, אומר רב טוביה, הנמצאות מלשון מציאות. שני בנותיך שהן מציאות. מי זה המציאות? שאצל לוט יש שתי בנות שמאחת מהן תצא רות המואביה ואחת מהן תצא נעמה העמונית. הנעמה העמונית אמורה להתחתן עם שלמה המלך, ממנה יצא רחבעם בן שלמה, אחד ממלכי ישראל. צריכים להציל את שני הנשים האלה. אז אברהם אבינו שהקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך מארצך, כי ממך אני הולך להקים את עם ישראל, הולך אברהם אבינו לוקח איתו גם את לוט. למה הוא לא שואל את הקדוש ברוך הוא? התשובה פשוטה, כי אברהם אבינו יודע שאצל לוט נמצא המשיח, אז הוא לא צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא. למה? כי אם הקדוש ברוך הוא אומר לו, שם אני אגדלה שמך ויהיה ברכה, ממך יתחיל ההוויה של עם ישראל, הוא מעלה מיד את לוט איתו ביחד, כי מלוט אמור לצאת דוד המלך.
דרך רות המואביה. עד כאן הדברים נפלאים. רבותיי, דוד המלך אומר בתהילים במזמור מם, אז אמרתי הנה באתי, במגילת ספר כתוב עליי. אומר דוד המלך, מבארת את זה הגמרא במסכת יבמות דף עין זין, אומר דוד המלך, אז אמרתי הנה באתי, חשבתי שרק עכשיו הקדוש ברוך הוא החליט שאני אהיה מלך, פתאום התברר לי שבמגילת ספר כתוב עליי. אני עוד כתוב בתורה. איפה כתוב בתורה? כתוב בתורה בפסוק שדוד המלך, הקדוש ברוך הוא הציל את שני הבנות של לוט כדי להוציא ממנו את דוד המלך. אז אני מתברר עוד שבסדום אני נמצא. כתוב בשני בנותיו הנמצאות, וכתוב מצאתי דוד עבדי. איפה אני נמצא? אני נמצא בסדום. תפתחו מדרש ברות רבה בפרק ח', הוא מבאר אחרת את הפסוק הזה. אז אמרתי הנה באתי. אומר דוד המלך, אין אז אלא לושן שירה. אני צריך לשיר לקדוש ברוך הוא. למה? הנה באתי. הייתם מאמינים שאני אהיה בעם ישראל? למה לא? כי במגילת ספר כתוב עליי. גם במגילה וגם בתורה כתוב עליי. במגילה כתוב, במגילת איכה כתוב, אשר ציווית לא יבוא בקהלך. ובספר התורה כתוב, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. ואני... בסוף גם במגילה וגם בספר כתוב עליי. במגילת רות כתוב, נחשון בועז עובד ישי ודוד. ובספר כתוב, ויאמר השם אל שמואל, למשוך אותו למלך. יוצא שבסוף כתוב עליי גם במגילה, במגילת רות, וגם בספר כתוב עליי שנהייתי מלך. רבותיי, עד כאן ההקדמה לפשוטם של דברים. אני רוצה ברשותכם טיפה להעמיק, תחזיקו ראש 10 דקות כדי להבין את הנקודה שאנחנו רוצים להגיע אליה. זה אמנם קשה מאוד להגיד את זה לבני עדות המזרח, כי אצלהם כבר עוד מעט כבר היום הבא. למה? הם קמו ב3 לסליחות, עכשיו כבר 10, עוד 4 שעות הם כבר שוב פעם קמים לסליחות. אז קשה, אני בא עכשיו משיעור אחר שבני עדות המזרח, רובם שם ישנו. אז הם אלה, אמרתי להם, אני דן אתכם לטובה, לפחות אני דיברתי, כי אני עוד לא זוכה לומר סליחות. אז לכן, אנשים אמר לי שם, המניין שם ב3:30 אומרים סליחות. נו, אדם שעובד ב3:30 ועבד כל היום, ויושב ב7 לשיעור, צריך להגיד לו תודה רבה שהוא בא בכלל לשיעור. בכל אופן, זה היסוד, בואו נראה 10 דקות להעמיק בדבר. בפרשת בויירו, הקדוש ברוך הוא שולח 3 מלאכים לאברהם אבינו. אברהם אבינו נמצא ב3 למילה, הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן ארתיקה, מעין מה שהיה היום, מעין. אבל היום אנשים משתובבו ברחובות, אבל כשמוציאים חמה מן ארתיקה, אנשים לא משתובבים ברחובות, מלאכים משתובבים. באים 3 מלאכים לאברהם אבינו. למה באים 3? אומר רש"י, אחד לבשר לשרה, אחד לרפא את אברהם, ואחד להפוך את סדום. שואל רש"י, אבל יש עוד תפקיד. אחד צריך להציל את לוט, אז יש 4 תפקידים. והרי אין מלאך אחד עושה 2 שליחויות, אז מי עושה את השליחות המשותפת? אם יש 3 מלאכים ו4 תפקידים, אז מי עושה את השליחות המשותפת? כותב רש"י, אותו מלאך שריפא את אברהם, הוא הציל את לוט. כי זה מלאך של הצלה, התפקיד שלו הוא הצולה. אז הוא מציל את אברהם ומציל את לוט, אז זה לא 2 שליחויות, הוא מלאך של הצולה, כך אומר רש"י. טוב. בגמורה במסכת בוב מציא כתוב לא ככה. אומרת הגמורה, מיכאל הוא זה שבישר לשרה ומשם הוא הלך להציל את לוט. מה הקשר? אם אתה אומר שאין מלאך אחד עושה 2 שליחויות, מה הקשר בין המלאך שמבשר לשרה לבין המלאך שהלך להציל את לוט? אם אתה אומר שזה מלאך של הצלה, הציל את אברהם, הציל את לוט, מה הקשר בין לבשר לשרה ולבין להציל את לוט? זו שאלתו של השפת של החידושי ערים. אותה שאלה מצאתי גם בספר אמונת איתך, שניהם קוד שואלים את אותה שאלה. התשובה היא תשובה נפלאה, רבותיי שימו לב. אומר החידושי ערים יסוד עצום. המלאך יש לו תפקיד, מיכאל היה לו תפקיד. מה התפקיד? ללכת להציל את לוט. מיכאל הוא הרי השר של ישראל, כך כתוב בחז"ל. הוא השר של ישראל, אם ככה נשאלת השאלה, מה יש לשר של ישראל להציל את לוט?
התשובה פשוטה מאוד, כי אצל לוט, למרות שלוט לא שייך לישראל, אבל מלוט עתיד לצאת המשיח. אם מלוט עתיד לצאת המשיח, בא המלאך מיכאל להציל את לוט, כיוון שממנו עתיד לצאת דוד המלך. אומר החידוש הערים, המלאך הלך להציל את לוט, אז מה פתאום הוא הלך לבשר לשרה? שאלה נוספת שצריכה ביור, למה לבשר לשרה ולא לבשר לאברהם? לאברהם לא מגיע בשורה, רק לשרה צריכים לבשר? כותב הספורנו, שרה, אברהם אבינו כבר ידע מזה. למה אברהם אבינו ידע מזה? בברית בין הבתרים. אז למה הוא לא אמר לשרה? אומר אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא לא אמר לי להגיד. אם הוא לא אמר לי להגיד, אני לא אומר. למה הקדוש ברוך הוא לא אמר לו להגיד? כי הקדוש ברוך הוא רצה לשלוח מלאך שהוא יגיד לשרה. למה? עכשיו נראה למה. אומר החידוש הערים, גרעיון גאוני. תשמעו מה. המלאך הולך להציל את לוט, זה התפקיד שלו. למלאך יש שאלה, ריבונו של עולם, אני הולך להציל את לוט, למה? אומר לה הקדוש ברוך הוא, כי עתיד לצאת מנו דוד המלך. שואל המלאך, ריבונו של עולם, הרי אתה עתיד לכתוב בתורה בפרשת כי תצא, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם. אם לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם, אז אין למה הילדים של לוט לא ייכנסו בעם ישראל, אז איך יצא מנו משיח? התשובה היא כי עתיד שמואל ובית דינו לדרוש, לא יבוא עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואביה. זאת אומרת שעתיד חכמי ישראל עתידים לדרוש שעמונית ומואביה מותר להם להיכנס בקרם ישראל. מי אמר? למה? כי שמואל אומר עמוני דרכו של איש לקדם ואין דרכה של אישה לקדם. כי כתוב בתורה על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. איש דרכו לקדם ואין אישה דרכה לקדם. מי אמר לך שזאת ההלכה? מי אמר לך שאין דרכה של אישה לקדם? אומר הקדוש ברוך הוא למלאך, תלך לאברהם אבינו ותגיד לו שאתה רוצה לבשר לשרה שעתיד להיוולד בן, ותראה מה יהיה. הולך המלאך לאברהם אבינו ואומר, איה שרה אשתך, אני רוצה לבשר לה בשורה. אומר לו אברהם אבינו, הנה באוהל, תשאיר את ההודעה פה, אני אמסור לה. תקרא לה, אני רוצה להגיד שיוולד לבן. אומר, אשתי לא יוצאת מהאוהל. אומר המלאך, אם האישה לא יוצאת מהאוהל, פירוש הדבר שאישה לא יוצאת לקראת גבר. אם אישה לא יוצאת לקראת גבר, אז עתיד שמואל הנביא לפסוק, עמוני ולא עמונית, מואבית ולא מואביה. איפה הוא למד את ההלכה? הוא עשה תחנה אצל אברהם אבינו. אחרי שהוא עשה תחנה אצל אברהם אבינו, ושם התברר לו שהיא באוהל, ומשם יכול ללכת להציל את לוט. אילו הייתה יוצאת החוצה ואומרת, כן, מה רצית אדוני המלאך? רציתי לבשר לך שיוולד לך בן. הוא היה נשאר שם וחודר בחזרה לשמיים. אין לו מה ללכת להציל את לוט. כל ההצלה של לוט, אומרת הגמרא, באה בגלל הנה באוהל. יוצא שמזה שהוא אמרה הנה באוהל, מזה המשיך המלאך להציל את לוט. מזה הציל את לוט, מזה יצא דוד. אז ממה יצא דוד? דוד המשיח של עם ישראל, דוד מלך ישראל חי וקיום, יצא מזה שאשתו של אברהם אבינו לא יצא החוצה מהבית. עד כאן הקדימון. עכשיו נמשיך הלאה. יש בתורה עוד יציאה אחת. אישה אחת יצאה מהבית. פסוק בפרשת וישלח. ותצא דינה בת לאה. דינה בת לאה יצאה, כותב שמאי בן עזרא מעצמה. לא שיעקב אבין אמר לה צליחי, דינה תלכי תביל מהמכולת שקית חלב. מעצמה יצאה. מה יצאה? סביבה חדשה, נטו אוהל. היא רצה לראות את הסביבה, לא חס וחלילה קניון, לא חס וחלילה לונה פארק. רצה לראות את הסביבה. כותב הרשב"ם, יעקב אבינו קבע את מושבו מחוץ לעיר. ויצא אל תוך העיר. היא יצאה לעיר, בשביל מה לראות? פעם אחת היא יצאה, חזרה הביתה, היא יותר לא יוצאת. היא יצאה פעם אחת, רואה אותה שכם בן חמור. שכם הוא בן של חמור, הוא עצמו לא חמור. איך הוא מוציא את הילדה הזאת החוצה מהבית?
הוא ידע שעוד פעם היא לא תצא. זאת הייתה יציאה פעם אחת, היא למדה את הסביבה, היא יותר לא תצא מהבית. איך מוציאים אותה? תשמעו מה עשה שכם בן חמור. אומר המדרש, הוא לקח נערות מתופפות, לקח בנות שיודעות לתופף, תוף מרים, אמר להם, תלכו ברחוב, תעשו רעש, רק בחורות, שום גבר לא בסביבה. הוא הרי היה מוכתר של הכפר, אז הוא יכול לצוות רק בנות. דינה פותחת את הטריס, רואה בנות מתופפות, היא יוצאת מהבית. יוצאת מהבית, בא שכם בן חמור, תופס אותה, לוקח אותה, חוטף אותה. חוטף אותה, מתחתן איתה. פעם אחת יצאה, פעם אחת ראה אותה שכם בן חמור, הוא כבר מתכנן איך לתפוס אותה. תפס אותה, אומרת התורה. היא יצאה לעיר, אומר לנו הספרי, פרצה קוראת לגנב. מה יש לך לחפש בעיר? דינה יצאה פעם אחת, חטף אותה שכם. התחתן איתה, מהנישואים האלה נולדה אסנת. אסנת, כתוב בחז"ל פרק רב אלעזר, יעקב אבינו שלח אותה למצרים, התחתנה עם יוסף הצדיק, הכל בסדר גמור. אחרי ששכם, אחרי ששמעון ולוי הרגו את כל תושבי שכם, לא נשאר מהם זכר, הם רוצים לקחת את דינה החוצה, דינה לא יוצאת. אומר הדינה לשכם ולוי, אני נשארת פה. את נורמלית? פה, עם האנשי שכם? אומרת, כן, מי ייקח אותי? מי התחתן איתי אחרי שאני נשואה, הייתי נשואה לשכם בן חמור? מי ייקח אותי? אומר לה שמעון, אם תבואי, אני אתחתן איתך. שמעון אח שלה לוקח אותה לאישה. שואלים כל המפרשים, איך מותר לשמעון להתחתן איתה? הם אח ואחות. גמרא במסכת סנהדרין, שיטא רבי עקיבא, לא ניכנס לכל הסוגיה. זאת הסוגיה, הוא לוקח אותה, שכם בן חמור, ומתחתן איתה. מי נולד מהנישואים של דינה עם שמעון? אומרת התורה בפרשת ויגש, נולד אדם שקוראים לו בתורה שאול בן הכנענית. שואל רש"י, מה זה שאול בן הכנענית? מה זה בן הכנענית? שאול הוא בן של כנענית, אמא שלו היא כנענית? אומר רש"י, לא, שאול הוא בן של דינה שהייתה נשואה לכנעני. אז מה זה קשור לשם שלה? מה אתה מספר? איך אמי הייתה נשואה קודם? היום יש כאלה שיש להם 18 שמות. שרה גולדברטו שטיפסטו מושקוביץ. 12 שמות של האבא שלה, של הסבא שלה, של הדוד שלה. מה אתה כותב לי, שאול בן הכנענית? למה זה משנה? האמא שלה כנענית, במקרה נחטפה על ידי כנענית. שמה אתה מזכיר לאבונות ראשונים? שהיא נחטפה על ידי כנענית? בשביל מה אתה מזכיר את זה? מה התשובה? התשובה אומרת הגמרא בסנהדרין. הוא שאול בן הכנעני, הוא זמרי בן סלו. אתה יודע מי זה שאול בן הכנעני? זה זמרי בן סלו שתפגוש אותו בפרשס בולוק. זמרי בן סלו חוזר לבא למחנה ישראל, מביא את כוסבי בצור, תופס אותה בפאות, תופס אותה בשיער, מציג אותה בפני משה ואומר, תגיד, זו מותרת או אסורה? ואם תאמר אסורה, בת יתרו מי יתיר לך? הולך זמרי בן צלו ומתחתן עם כוסבי בצור. ייתכן שראש נשיא בית אב לשימוני מתחתן עם גויה? באה התורה ואומרת לך, אתה יודע מאיפה זה מתחיל? זה מתחיל משאול בן הכנענית. זה מתחיל משמה, כאשר האימא שלו הייתה נשואה לכנעני ולא רצתה לצאת משם. משם מתחיל זמרי בן צלו. מהנישואים האלה מתו 24 אלף איש במגפה. ואלמלא פנחס הקדוש ברוך הוא היה מכלה את כל עם ישראל, ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי. יציאה אחת של דינה, עשרות אלפי הרוגים. אי יציאה של שרה מהבית, מביא לנו את מלך המשיח. יוצא שהיסוד של בניין עם ישראל, על מה הוא בנוי, ממה מגיע המשיח? משיח מגיע מזה שאישה באוהל, מזה שאישה שומרת על קדושת הבית, שם נמצא היסוד של עם ישראל. אומר לנו אספס אמס, להצילך ולתת אויביך לפניך והיה מחנך קדוש, להצילך ולתת אויביך לפניך ראשי תיבות אלול. אתה רוצה לדעת מה הוידה וחוידש אלול, לחזק את בדקי הבית, את בדקי הצניעות. מה זה קשור לראש השנה?
רבותיי, לפני שנים דיברנו על כך, עוד בעזרת השם נדבר על כך בשבועות הבאים. ראש השנה שאנחנו חוגגים מדי שנה בשנה באלף בתשרי, זה בעצם שחזור של ראש השנה הראשון בבריאה. תסתכלו ברן במסכת ראש השונה, שואל הרן, מה פתאום דנים את העולם בראש השנה? אומר הרן, היות ואדם הראשון חטא ביום הזה, והקדוש ברוך הוא ישב ודן אותו, אם הקדוש ברוך הוא דן אותו, מאז נקבע לתמיד, כותב הרן, שראש השנה יהיה יום דין לכל בריאות העולם. למה לכל בריאות העולם? כי כולם בניו של אדם הראשון. כך כותב הרן במסכת ראש השונה. רבותיי, בואו נחזור אחורה לפרשס בראשיס. ישנה הלכה בשולחן ערוך, אסור לישון בראש השנה. מכירים את ההלכה הזאת? אסור לישון. למה אסור לישון בראש השנה? כולם יודעים לחזור על זה. מי שיושן בראש השנה, יושן לו המזל. נכון? מה? לא הבנתי. ירושלמי. מביא את זה המשנה ברורה. מי שיושן, יושן לו המזל. אבל האנשים העייפים יודעים להגיד לך גם שהארי היה יושן אחרי צהריים. לאחר חצות הארי היה יושן. הלוואי אנחנו שנהיה ערים, נעשה מה שהארי עשה בשינה. טוב, הוא היה יושן אחרי חצות. כך כתוב. פיין. למה אסור לישון? אומר הירושלמי שמי שישן בראש השנה, ישן לו המזל. ומי שצוחק בראש השנה, צוחק לו המזל. אז למה לא כתוב שנצחק? למה כתוב שמי ששמח בראש השנה, ישמח לו כל השנה? ומי שבוכה בראש השנה, יבכה לו השנה. למה רק על שינה כתוב? מי שיושן, תישן לו השנה. התשובה פשוטה. אם כל מה שאנחנו עושים בראש השנה זה לחזור על מה שהיה בששת ימי בראשית, זה יום השישי, כתוב בחז"ל, תפתחו מדרש רבה. לאחר שהאדם הראשון נברא ולאחר שהאישה נבראה, האדם הראשון התעייף. אומר המדרש, הוא הלך לישון. אדם הראשון הלך לישון, ניצל הנחש את הסיטואציה שהאדם ישן והאישה ערנית. הוא בא אליה, הפיתה אותה לחטוא, היא אכלה מעץ הדעת, וכשהאדם התעורר היא כבר הייתה אחרי אכילה מעץ הדעת, מנסה לפתות אותו לאכול מעץ הדעת. ממה הכל התחיל? האדם הלך לישון. אומר הירושלמי, אל תחזור על הטעות. האדם הראשון ישן בראש השנה, אל תישן, כי כל המזל של האדם הראשון נרדם כתוצאה מזה שהוא ישן. אז אל תישן בראש השנה. זה פשוטם של דברים. רבותיי, מה קרה כשהוא הלך לישון? מגיע הנחש לחווה ואומר לה, למה את לא אוכלת מהעץ? אומר, מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא אמר לא לאכול. לא אמר לא אוכל, אסור לגעת. הולך דוחף אותה על העץ ומראה לה שלא מתים, לא קורה כלום. ראית שלא קרה כלום? תאכלי, אכלה, ענבים, תאנה, חיטה, כל הדעות, אכלה, הכל בסדר. אכלה ונתנה גם לבעלה לאכול. נשאלת השאלה, אחרי שהיא נתנה לבעלה לאכול, פתאום שואל אותו הקדוש ברוך הוא, אייכה, מה קורה לאדם הראשון? הוא מתחבא. למה הוא מתחבא? מה קרה? מה אתה מתחבא? מה קרה? למה הוא מתחבא? התורה אומרת למה הוא מתחבא. למה הוא התחבא? כי נודע לו שהוא ערום. מה, לא ידעת קודם שאתה ערום? מה קרה? מה התחדש עכשיו? מה קרה? מה קרה? הרגע פתאום נודע לו שהוא ערום. מה קרה? לפני זה גם היית ערום. מה התחדש לך עכשיו? אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מיד לוקח בגדים ומלביש אותם, ויעש השם כותנות אור וילבישם, מתי? באותו יום, בראש השנה. יוצא שאם הקדוש ברוך הוא ילביש אותם, זה בגלל ששורש החטא היה, בגלל שהם לא שמרו על צניעות כדבאי. אם הם היו שומרים על צניעות כדבאי, הנחש לא היה חודר הביתה. ממה חודר הנחש הביתה? מזה שלא שומרים על צניעות. מה הייתה חווה צריכה להגיד לנחש? אדון נחש, בעלי נח,
תבוא בארבע וחצי. אני לא מדברת עם אנשים זרים. בעלי יתעורר בארבע וחצי, תדבר איתו. מה עשתה שרה עמנו? הנה באוהל. אומר הזוהר, אברום אבינו בא לתקן את חטא אדם הראשון. אדם הראשון מין היה, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין. הוא כפר בעיקר. בזה שהוא אכל מעץ הדעת, הייתה כאן כפירה. אדם הראשון, אברום אבינו במעשה העקדה, בשבירת הצלמים של אבא שלו, חיפר על חטא אדם הראשון. כך כותב הזוהר, אברום חיפר, יצחוק חיפר, ינקב חיפר. הכפרה, רובה של כפרה הייתה בזמן יעקב אבינו. לכן אומרת הגמרא בבבסרי, שופרי די יעקב מעין שופרי די אדם הראשון. למה? כי הוא תיקן את הכל. יוצא שאברום אבינו תיקן חלק אחד, והחלק הזה הוא החלק של הכפירה באכילה מעץ הדעת. באכילה מעץ הדעת שם הייתה הכפירה, הוא תיקן את החלק הזה. לולא דמשתפינא, הזוהר לא כותב את זה. אבל אם הוא תיקן את החלק הזה, שרה אמנו לא רצה לדבר גם עם מלאך. אומרת שרה, הנה באוהל, את רוצה לבשר, אשתי לא יוצאת החוצה. ללמדך עד כמה צריכים לחזק את בדקי הצניעות. פרשת כי תצא, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לדעת נס ההצלה, להצילך ולתת אויביך לפניך, אתה רוצה להתגבר על היצר הרע. אתה רוצה להתגבר, איך תתגבר? תתגבר על ידי זה שתעשה חומה לחומות הצניעות. כותב לנו החופץ חיים במכתב, כולנו צועקים לקדוש ברוך הוא, אל תשליחנו מלפניך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להשליך אותך, אתה זורק אותי מהבית. אתה אומר לי, לך מפה. אם אתה לא שומר על בדקי הצניעות, אותי אתה זורק מהבית. אם נתחזק בזה, נתקן את מה שהיה ביום הראשון לבריאה, יזכנו הקדוש ברוך הוא שכולנו ניכתב וניחתם בספרם של צדיקים גמורים, אמן ואמן.